שלום, היום אני אראה לכם קסם מאוד יפה, ואחר כך אני אלמד אתכם. אוקיי, קודם כל, אתם נותנים למשתתף לבחור איזה קלף שבא לו. אוקיי, נגיד הוא בחר את הקלף הזה. רואים? קלף הזה. אוקיי. אני בא, תן לו לבחור איזה קלף, לשים איפה שבא לו. הוא רוצה לשים את זה נגיד פה. עכשיו, בלי שהוא רואה, אני ישר עושה 1, 2, עושה. הנה הקלף, תפך, סתירו. עכשיו הקלף נהיה הפוך. אם זה הקלף? אוקיי, עכשיו אני אלמד אתכם. קודם כל, הקלף האחרון צריך להפוך אותו. עכשיו, אתם רוצים למשתמש לבחור איזה קלף שבא לו, תנסו להסתיר את הקלף הזה. ועכשיו הוא בחר את זה. אוקיי? עכשיו, בזמן שמסתכל, אתם הופכים את החבילה ואומרים לו להכניס את הקלף איפה שבא לו. נגיד, הכנסנו את הקלף פה, ועכשיו, בלי שהוא יראה, אתם מעשים מאחורי הגב, ככה, מאחורי הגב, והופכים את הקלף הזה לככה. עכשיו אתם מראים לו את החבילה ככה. שימו. הנה הקלף קפץ. הנה. אם אהבתם את הסרטון, תנו הרבה לייקים, אני אעשה סרטון עוד אחד. תודה.